שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9 עם כל ענייני היום. בהמשך המהדורה נביא את דבריו של סאיב עריקאת שפונה במסר חריף לנתניהו לקראת תוכנית החלת הריבונות, וגם נהיה עם עדכונים מהפגנת הימין בתל אביב. אבל אנחנו פותחים עם העלייה מדאיגה בנתוני התחלואה בקורונה, עם שיא של חודשיים, 459 חולים ביממה. בעקבות העלייה בתחלואה, ועדת השרים הכריזה על שכונות בטבריה ובאלעד כאזור מוגבל. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב איתן, כן. אנחנו רוצים לפתוח עם העדכון שלך ועם ההחלטות מישיבת ועדת השרים, וגם עם הזינוק החד הזה במספר הנדבקים. כן, כאמור, זינוק אחד במספר הנדבקים, וגם הממשלה מחליטה על האזורים הסגורים, תחת אזורים מיוחדים. אני מנסה לבדוק ולהבין מול משרד הבריאות, משרד ראש הממשלה, מה זה אומר האזורים מיוחדים, מה המשמעויות כלפי הסגר באותם מקומות. עדיין תמונת המצב לא ברורה, זאת אומרת, לא ברור עדיין מה היו ההשלכות של אותן החלטות, אבל אלו אזורים ממוקדים שבהן הממשלה מבינה שיש התפרצויות של קורונה, ואיתם, באזורים הללו, יש להערך ולבודד כמה שיותר לסמן את אותם חולים. אנחנו גם שומעים לדוגמה על טבריה. הממשלה החליטה ששכונות בעיר טבריה היו אזורים מבודדים, אזורים תחת סגר מקומי, אבל בעיר טוענים מנגד שאין עלייה במספר החולים, ואת החולים הקורונה החדשים מבודדים לבתי מלון בצפון, מחוץ לעיר. כך שיש לא מעט טענות או לא מעט סייגים סביב ההחלטות של הממשלה. אנחנו בטח בימים הקרובים עוד נשמע את ראשי הערים מתייחסים להחלטות הללו, לסגרים המקומיים הללו, וגם נצליח להבין אולי יותר מה זה אומר. כרגע לא ממש ברור מה זה אומר אותן החלטות על אזורים מוגבלים שעליהם החליטה הממשלה. כן, ואולי נתון מעניין הוא העובדה שמרבית החולים החדשים מגיעים מיישובים שלא מהווים מוקדי תחלואה, וזה אחת מנורות האזהרה שעליהן דיבר אתמול ראש הממשלה נתניהו. כן, זה דבר שהכי מדאיג. את יודעת, לדוגמה, בואו ניקח את היישוב רכסים. שפרסמו שיש בגל הראשון 39 חולים ביישוב רכסים. אם נכנסנו לנתונים, הבנו שמדובר בסך הכל ב-4-5 משפחות שחלו, וכל בני הבית חלו. ולכן כשאני נכנס לנתונים, אני מבין ש-39 חולים זה לא כמות רבה כאשר מדובר ב-4 בתי אב. כאן מדובר על כך שהחולים הרבה יותר מפושטים, הרבה יותר קשה להתמודד עם חקירות אפידמיולוגיות ולאתר ולבודד מגעי משנה, כאשר הקורונה מפושטת בצורה נרחבת יותר בערים בישראל, ולא רק נמצאת באזור מסוים, כמו אשדוד וערים נוספות, כאשר רואים שהאזורים, שמפת החום, אם נקרא לזה כך, שאנחנו מסמנים את האזורים של בהם יש חולי קורונה, היא לא מרוכזת רק בשכונות מסוימות, כך שההחלטה אולי לבודד או להטיל סגר מקומי על שכונות מסוימות, לסגור בתי ספר וכדומה, זו החלטה שהיא קצת לא תעמוד במבחן המציאות, מאחר והקורונה נמצאת בכל שכונה. למעשה. כן, כשברקע יאיר כל הזמן הזה מתקיים הדיון, האם להחזיר את תיקוני השבק, מה יכריע את הכף בסופו של דבר? אני מבין שרוח הכיוון של הדברים זה כן להחזיר את הגבלות, את האיכונים של השבק. היו לא מעט ביקורות על איכונים, על היכולת לדייק אותן. גם ראש השבק אתמול בישיבת הקבינט הקורונה אמר שהוא מתנגד למשימה הזאת, שהוא חושב שזה לא מתפקידו של השבק, אבל ככל הנראה אנחנו רואים גם את ראש הממשלה, שר הביטחון, וגם את שר הבריאות שמצדדים. כן. אנחנו איבדנו את יאיר, אנחנו ננסה לשוב אליו בהמשך. אנחנו רוצים, אנחנו שומעים אותך, יאיר? יאיר, לא. אנחנו איתך, כן, אז תמשיך את ה... הנה, חזרת, אנחנו ממשיכים עם הדיווח שלך, יאיר. אוקיי. אנחנו ננסה אולי לשוב אליו בהמשך. אנחנו עוברים לעניין הבא. שר הביטחון בני גנץ התייחס היום לתוכנית החלת הריבונות ואמר כי רמת ההרתעה של צה"ל ומערכת הביטחון גבוהה, אבל גם רמת האיום. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה איתנו על קו הטלפון עם הפרטים. קובי. כן, ממש בפתח הקריה, אני עדיין כאן. שר הביטחון מדבר איתנו אחר הצהריים בצורה נרחבת ביותר, חודש לאחר כניסתו לתפקיד. הוא מסתכל על כל המכלול בצורה
נרחבת גם על הנקודה הזאת, כמו שפתחת ואמר, ובסוגיה הראשונה הוא מדבר על האיומים. אז קודם כל, באמת רמת ההרתעה של צה"ל אומנם היא גבוהה, אבל גם רמת האיומים גבוהה מאוד לדבריו של רב אלוף במילואים בני גנץ. לכן הוא מדבר על כך שגם מאיראן נשקפת בהחלט סכנה. הסיפור המרכזי הוא כמובן יהודה ושומרון, אין לדעת לאן זה הולך. מכאן הוא נכנס לאובי הנושאים המרכזיים הבוערים בליבה של החברה, גם גיוס החרדים, גם שילובם של החרדים בחברה בסוגיית חוק הגיוס, וכמובן אי אפשר בלי גם גלי צהל ואי אפשר בלי נושא הסיפוח. אז באשר נושא הסיפוח הוא אומר שהוא מתואם לחלוטין. אל תבינו ואל תחשבו שאני מעין פלקט על הקיר כדבריו, אלא אני שומע את הדברים, לומד את הדברים, אני ועמיתי קורא את הדברים, מאוד מאוד משפיע, גם מאוד מאוד פגוע, יש לומר את זה ביושר. ראיתי אותו מאוד נסער, כואב, מכל האנשים שמסביב, הוא אומר, אני פותח בבוקר את הרשתות השונות ותוקפים אותי, אני הולך בלילה עם זה לישון, ולכן אני מאמין אבל בתפקידי עם כל הדברים הללו. הסוגיה המרכזית, כאמור, של נושא של הסיפוח, עליה הוא מדבר בהרחבה יתרה, אף פלסטיני לא יעקר ממקומו, אני לא מתכוון להזיז אנשים ממקומם, אנשים שהיו שם יהיו שם, אנשים מהצד השני גם יהיו שם. התוכנית הזאת בעיניו של טראמפ, תוכנית המאה של טראמפ, כפי שהוא מוצגת בפניו והוא טוען שהוא יודע אותה, היא טובה. יחד מזאת, באשר לשאלתנו על נושא המפות, האם ראו את המפות, האם קציני צהל מעורבים בכך, אומר שר הביטחון, אנחנו מודעים לכל פרט ופרט, אין עדיין משהו מסודר, אבל אנחנו משפיעים וקובעים כל נקודה ונקודה. בבוא היום אתם תדעו את הדברים. להגיד לך ליטל שבראשון ביולי תהיה הצהרה על הסיפוח, אני יכול להגיד לך שלא. כן, אפשר לפחות לומר ששר הביטחון הפסיק את דממת ההלכות שלו בעניין החלת הריבונות ומה הוא חושב על, על הדברים האלה, אבל אני רוצה להספיק עניין נוסף איתך, קובי, ניסיון פיגוע, ניסיון פיגוע דריסה באבו דיס היום. נכון, אותו ניסיון פיגוע שהיה למעשה בחודש אפריל האחרון, שפתח את סדרת פיגועי הטרור היחידים, כפי שקוראים לזה, פתח את חודש הרמדאן, בדיוק באותה נקודה, מחסום הקיוס סמוך לאבו דיס, סמוך למעלה אדומים, שם מחבל מגיע ברכבו, דוהר לעבר שוטרי ושוטרות משמר הגבול, הם מגיבים בצורה נפלאה, בצורה מהירה מאוד, הוא פוגע אמנם באחת השוטרות שם, נכבלת ברוקל, אבל מיד כל הכוח שעומד במקום יורה בו, מנטרל אותו, בסופו של דבר גם מביא למותו של המחבל הזה. כך שפעולה מאוד מוצלחת, אי אפשר לקשור את זה ביושר, לומר הערב הזה שזה קשור לתוכנית ולהצהרות וכולי. הרבה מאוד פיגועים כאלה מנוהלים על ידי אנשים פרטיים, זה לא ארגון שעומד מחרב, לא חבורה, לא משהו מתוכנן, לא משהו מתוחכם יותר מדי, אבל פיגוע הוא פיגוע, ברור השם שהוא מסתיים בלא נזק ובלא נפגעים בצד שלנו, להם יש הרוג מחבל. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה לי, ליטל. הרשות הפלסטינית ממשיכה בקמפיין ההסתה נגד ישראל ונגד החלת הריבונות. בפתח מארגנים מחאות וקוראים לפלסטינים לצאת לרחובות. מצטרף אלינו ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום ערב טוב. שלום ניטל. אתה מביא לנו ערב התבטאות חריגה של סאיב עריקאת, ששולח סוג של מסר מאיים לראש הממשלה נתניהו. נכון, מיד נאזין לשיחה שקיימנו איתו. צריך לומר לפני כן, הולכת ומתרחבת התמיכה גם בפתח וגם ברשות בדבר הכרזה החד-צדדית על מדינה פלסטינית, וחסות החלטת אום שרואה את הפלסטינים כמדינה משקיפה, למרות שאינם חברים. במסגרת הכוונה הזאת, הוועד הפועל של אש"ף יהפוך להיות הממשלה הפלסטינית, והמועצה המרכזית של אש"ף תהיה הפרלמנט הפלסטיני, הכל כמובן בדרך. יש גם כוונה לחוקק חוקה פלסטינית ולערוך עליה משאל עם. אחת ההבנות שמתגבשות שרק גביית מחיר כבד מאוד מישראל עשויה לשנות פה את כללי המשחק, התבטאו כך לא מעט מראשי הרשות הפלסטינית, ובואו נאזין לדברים שאומר לנו היום סאיב עריקאת. שימו לב איך הוא רואה את המצב האזרחי, האדמיניסטרטיבי, ביהודה ושומרון, אם וכאשר ישראל מספחת שטחים. תקשיבו לסאיב עריקאת. I think if Mr. Benjamin Netanyahu will go ahead with the implementation of the annexation, he would have chosen unilateralism and dictation and not peace and negotiation. He will destroy the Palestinian Authority with this act. And he will end up collecting garbage from the streets of Jericho, Hebron, Rafah, Nablus, Hebron. That's what he will do. He will be fully responsible for salaries, for local government, for agriculture, for health, for schools, as he was in 1992. The destruction, the annexation means the destruction of the Palestinian Authority.
and he, Netanyahu, Benjamin Ben-Zeev Netanyahu, will shoulder his responsibilities as an occupying power in accordance with the Fourth Geneva Convention. Mark my word. He's destroying the two-state solution. He's destroying the possibility of any negotiated agreement between Palestinians and Israelis. And he will end up collecting the garbage of the streets of the Jordan Valley, Jericho, Hebron, Nablus, Ramallah, Tul Karim, Tubas, Rafah, Khan Yunis, and everywhere. He is the one who is burying the two-state solution, and he is burying the possibility of peace between Palestinians and Israelis, and he's also burying the possibility of any peace between Israel and any Arab countries. Even the Arab countries like Egypt and Jordan, trust me, they cannot stand with the treaties they signed with Israel if he moves ahead with the annexation. כן, מה שמעניין, ברוך, זה שסייב עריקת אומר שנתניהו יחסל את פתרון שתי המדינות, אבל הוא זה שלאורך כל השנים תמך בהחזרת הפליטים הפלסטינים, למעשה בחיסולה של מדינת ישראל, כי השבת הפליטים הפלסטינים זו משמעותה. ונגיד גם למי שלא יודע, ב-2010 וב-2013 הוא היה חלק מצוות המסע ומתן בין ישראל לפלסטינים. סייב עריקת מאה שיחות מדריד הוא ראש צוות המסע ומתן. הבעיה נעוצה בהגדרות שונות של מה זה פתרון שתי המדינות. בעיני הפלסטינים פתרון שתי המדינות הוא בהכרח איננו סוף הסכסוך, משום שבמדינה הישראלית היא לא המדינה היהודית, זכות השיבה נתונה, ולכן בתוך זמן מסוים המדינה היהודית כביכול איננה מתקיימת, ולכן אבו מאזן איננו מכיר ביהדותה. הדברים שאומר סייב עריקת מאוד מאוד חשובים. אנחנו שומעים מרמלה, והדברים גם נאמרו באחרונה על ידי חלק מהסובבים את אבו מאזן, פתח לא תאפשר, כמו באינטיפאדה, הרי אינטיפאדה היא התנערות, פתח לא תאפשר לאחר התפרקות הרשות הפלסטינית לאף גורם אדמיניסטרטיבי לעבוד בשיתוף פעולה עם ישראל, שהרי אם זה יהיה כך, ההתפוגגות של הרשות לא משפיעה, כן. הפלסטינים נחושים ללכת בשיטת הכאוס כדי להרתיע את ישראל. למרות שאני שומעת כאן בין השורות סוג של תעודת ביטוח, כי בלאו הכי הרשות הפלסטינית נמצאת כרגע על קירי תרנגולת, אז הם, אתה יודע, מאשימים את ישראל, מה שלא יהיה, בהריסתה של הרשות הפלסטינית. אולי תוכנית החלת הריבונות תהיה איזשהו תירוץ בשבילם לעובדה ששלטונו של אבו מאזן יתערער. נכון, זה שלטון בתקופת דמדומים. הבעיות הפנימיות הן רבות מכפי שנוכל לדבר עליהן בערב אחד. אבל הדברים שמסרטט סייב עריקת ליום שאחרי הסיפוח, האנקסיישן, הם לחלוטין מדירים שינה לפחות בידי מערכת הביטחון בישראל. כן, כשאתמול אנחנו באמת רואים עצרת מחאה גדולה של הפתח, כשמה הם מתכוונים לעשות, לעלות מדרגה בעצם במאבק שלהם בתוכנית חלת הריבונות? כבר מחר אירוע נוסף באזור בקעת הירדן, כל ישיבות הממשלה הפלסטינית, אש"ף ופתח בתקופה הקרובה, יערכו בבקעת הירדן. היום נדונה ברמלה אפשרות את הלוחות המיליון הפעם ברמלה. וכמובן שבמסגרת ההכנות הפלסטיניות אנחנו רואים מצד אחד מהלכים לשדרוג המעמד עד כדי מדינה, שתיים, העברת אחריות אזרחית לישראל, אמר אז יחסן השייך לניו יורק טיימס, והרחבת המחאה העממית. אנחנו צריכים לציין שג'בריל רג'וב אמר לפני מספר ימים, את האסטרטגיה נחשוף ביום שאכן ישראל תספח את השטחים. כל זה קורה כאשר הרשות בגל 2 של הקורונה, הכסף הקטרי אולי ייכנס בשבוע הבא, כספי מסכורות עין, המצב הכלכלי ברשות לחלוטין ירוד ביותר, ואת כל הקומפלקס הזה אנחנו לוקחים לקראת הראשון לשביעי. כן, ומחר נזכיר פגישה חשובה של הנשיא דונלד טראמפ עם דיוויד פרידמן באשר לתוכנית החלת הריבונות והמתווה שלה, וכאמור לחצים עליו גם מצד הרשות הפלסטינית וגם מצד ישראל. ולכן הפתח מחר מפגין פעם נוספת ביריחו. כן, ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, תודה רבה לך, תודה. הפגנת הימין מתקיימת בשעה זו ברחבת מוזיאון תל אביב נגד מה שהם מכנים הדיקטטורה של בגץ. שם נמצא שמעון ריקלין, כתבנו. אנחנו עם העדכון שלך, שמעון, מהאירוע. מה קורה שם בהפגנה? תודה רבה. שלום ליטל, ערב טוב. אנחנו נמצאים כאן ברחבת המוזיאון כאשר יורם שפטל סיים עכשיו נאום מאוד ארוך שהוא הסביר את הבעיות עם מערכת המשפט ואת האפליה שעובר ראש הממשלה נתניהו. מאות אנשים טרחו להגיע לכאן הערב למרות הקורונה, ונדמה שהאנרגיה פה ממש גבוהה. ערב טוב ליוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. מה אתה לומד פה מההפגנה? אני מרגיש שהעניין מחלחל בציבור הרחב. ברור שבמגבלות הקורונה וכשיש ממשלת אחדות
אנחנו לא נראה פה עכשיו אלפים, אבל אני חושב שהנושא הזה של השחרון הכוח של הפרקליטות וההתערבות של בג"ץ בכל דבר בחיינו, הציבור מתחיל להבין את זה, ואני חושב שזה ייתן את אותותיו בקלפי. אני חושב שפעם אחר פעם יתחילו להבין בצד... תגיד, זה מזיז למישהו שהם רואים פה המשפטנים ובגץ, וכל אלה שבעיניי חטפו את הדמוקרטיה הישראלית, הם רואים את האנשים האלה, אכפת להם אם בכלל? אז התשובה היא כך, ההפגנה הזאת לא מעניינת אותם, אבל כשהעניין הזה עלה בסקר האחרון של שלמה פילבר, ש-21% מהציבור, הדבר שמטריד אותו יותר מביטחון, כלכלה וקורונה, זה שחרון הכוח של פרקליטות ובגץ, זה אומר שאנחנו בדרך הנכונה. זה ייקח זמן, זה תהליך של אבנים שוחקות את המים, אבל כן, התשובה היא כן. שמעתי את שפטל אומר שפסקת ההתגברות היא בעיה, היא כדור ולריאן הוא אמר לסרטן, פסקת ההתגברות כזה דבר גרוע? אז שוב, זה לא דבר גרוע, יש מחלוקת, האם עדיף לתקן את חוק יסוד השפיטה, שיהיה ברור שלבגץ אסור בכלל להתערב בחקיקה, או לחלופין, הוא יכול, אבל הכנסת יכולה לחוקק את החוק שוב, זה מה שנקרא מחלוקת לשם שמיים בתוך הימין. שתי האפשרויות טובות מהמצב... מה דעתך בעניין? אני מעדיף את פסקת ההתגברות בבחינת תפסת מרובה לא תפסת. הבנתי, אתה לא אופטימי גדול. תשמע, היה היום דיונים לגבי הרכב של ראש הממשלה והבית של ראש הממשלה, ונדמה לי שחבר כנסת גפני שאל את הנציג של רשות המיסים, האם עשיתם את אותם דברים, את אותם סטנדרטים לראשי ממשלה אחרים, והתשובה שלו הייתה מדהימה. הוא אמר, אני לא יודע. תסביר לי מה אני לא מבין, מה הולך פה? זה ברור שמעולם ראש ממשלה בישראל לא היה צריך לשלם על הוצאות של רכב ממוגן ירי שהמדינה דורשת, או מיגון מאוד מגורב. זה דבר שלא עלה על הדעת, ולכן כל הספין סביב הדבר הזה, כאילו נתניהו דורש לעצמו דבר שקודמיו לא דרשו, זה לא רק ספין, זה שקר מוחלט. מעולם לא נדרש ראש ממשלה לשלם מהנטו שלו על הוצאות של ביטחון המדינה. הרי לשמור על ראש... מה, זה מתחיל בעלילה הזאת, וזה מסתיים בציוץ של יריב אופנהיימר, שמראה את בלפור כעדר חזירים. תגיד לי, מה אתה אומר על הדבר הזה? לא, זה בהחלט תת-רמה, זה מקומם, הוא באמת ירד לשפל שאני לא זוכר כמותו. יש כאלה שיאמרו שאולי אם הוא צריך לרדת לכזה שפל כדי שיקבל תשומת לב, אולי זה מלמד שאנחנו בדרך הנכונה. מה שבטוח הוא שנתניהו לעולם לא מקבל את אותו יחס שמקיבל פה כל ראש ממשלה אחר. ואני אוסיף עוד דבר אחד על ההחלטה של היועץ מהיום, לא לחקור את ההדלפות, חלילה, מקבינט קורונה, זה מה שנקרא... זה כי הוא דואג לעצמו. לא ביבי, לא חוקרים. ליטל שמש, לא ביבי, לא חוקרים. עוד לא הבנתם את זה? אלייך. תודה רבה לך, שימון. אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך שם להפגנה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ראשונה. מיד אחריה נהיה עם המכתב ששלחו הביטחוניסטים לנשיא טראמפ, וגם עם העדכונים מההפגנה המקבילה, הפגנת השמאל, בכיכר רבין. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו, היינו בהפגנת הימין, ומשם אנחנו רוצים לעבור להפגנת השמאל בכיכר רבין. כתבנו הלל ביטון רוזן, אתה נמצא שם, שם מפגינים נגד תוכנית החלת הריבונות. כן, ליטל, אז כפי שאת אומרת, אני נמצא בכיכר רבין כעת, נמצא אלוף במילואים, עמוס ידלין על הבמה, ובעצם נועם כנגד תוכנית החלת הריבונות, או כמו שמכנים אותה כאן בהפגנת השמאל, הסיפוח. הסיסמה על הבמה מתנוססת שומרים על ישראל, כן לכלכלה, כן לביטחון, אך על הבמה קוראים לחלק את ישראל. בקהל יש בין היתר שלטים בשפה הערבית ודגלים שהם לא חלק מדגלה של מדינת ישראל, דגלים בצבע שחור. כמובן שיש לציין שעל פי גורמי המשטרה נוכחים כאן כ-800 איש כרגע. אלה הם הנתונים לפי שיחה שקיימתי לפני זמן קטן אחד השוטרים במקום. וגם יאמר לזכות המפגינים ששומרים כאן יתרה על הקפדה בנהלי משרד הבריאות. מסומנים איקסים, יש סדרנים שהם מסתובבים ומנסים תמיד להפריד התכופפויות בין אנשים. בהמשך צפויים לנאום כאן גם יושב ראש שדולה למען אנשים. וכן חברי כנסת מהשמאל הישראלי. אנחנו נמשיך ונעדכן לטל.
כן, תודה. תודה רבה לך, הלל. אנחנו ננסה לשוב אליך בהמשך, וגם ננסה לשוב להפגנת הימין. אנחנו עכשיו עם העניין הבא, המחלוקת בציבוריות הישראלית, וגם בתוך ההתיישבות עצמה על מתווה החלת הריבונות, עדיין לא הגיע לפתרון. גם מעבר לים, בוושינגטון, לא כל הקצוות סגורים, והשבוע ידונו בכירים האמריקנים עם לתת אור ירוק להחלת ריבונותה של ישראל על חלקים נרחבים ביהודה ושומרון. הנה הכתבה של מוריאל קריספל. המאבק נגד תוכנית הריבונות בשטחי יהודה ושומרון מגיע לרגעי ההכרעה. המתיישבים הקימו אוהל מחאה מול משרד ראש הממשלה, החשש הגדול מבחינתם שהתוכנית הוביל להקמת מדינה פלסטינית. לדבריהם, הם אינם מרגישים שותפים מלאים להחלטות על גורלם. אף אחד לא מדבר איתנו, לא על המפה. אגב, אנחנו הכנו מפה. יש לנו מפה שלנו מסודרת, שבה אנחנו מראים מהם האינטרסים ההתיישבותיים, הביטחוניים, צירי הדרכים, חיבור בין היישובים, כזאת שנוכל להמשיך את הקיום שלנו פה. אפילו משרד ראש הממשלה התעלה מזה לגמרי. אבל הספרו אותנו, הספרו אותנו, כי אנחנו נוביל מחאה כזאת שאף אחד לא יוכל להתעלם מאיתנו. מעבר לעניין הקמת מדינה פלסטינית, מימוש התוכנית יגרום ליישובים רבים ביהודה ושומרון להיות מבודדים בתוך מובלעות פלסטיניות. זה ייצור חנק על היישוב, כי בסוף משפחות נמצאות פה, הן צריכות פרנסה. אומר, מצד אחד אומרים, טוב, אנחנו לא מפנים אף אחד. זה מה שהם אמרו בתוכנית, מה שראיתי בתקשורת, אבל ברגע שאתה חונק את האנשים ואין להם פרנסה, הם צריכים לעשות משהו. במקום תוכנית טראמפ, מה שהופך אותנו למובלעות, אני הייתי אומר, תודה רבה על התוכנית, תודה רבה על ההעדה הגדולה לעם ישראל. אנחנו נסתדר לבד, אנחנו נקבע את עתידנו. כרגע זו תוכנית שהיא לא טובה לנו, היא לא טובה בכלל. היא לוותר על חבלי ארץ מאוד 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 גדולים. אנחנו מעדיפים להמשיך במצב הקיים ואיתו להתקדם. כיף בצד אגודל עד שכל ארץ ישראל תהיה שייכת לעם ישראל. ואנחנו פה כדי להישאר. בימין בכלל ובקרב המתיישבים יש דעות חלוקות בעד ונגד תוכנית הריבונות. המתנגדים אינם מוכנים לוותר, מאבקם הולך ומתעצם. אנחנו מנסים בתוך המאבק הזה להיאבק עד הסוף. אנחנו לא משחקים פה משחקים. ולהיאבק עד הסוף בכלים החוקיים שיש למדינה דמוקרטית להציע. לא נשבור כלים ולא נייצר אנרכיה. תוכנית החלת הריבונות אמורה לצאת אל הפועל בקרוב. ראש הממשלה נתניהו קשוב למחאה, אולם קשוב לא פחות לעמדות שמתגבשות בימים אלה בבית הלבן. עמדות שתהיה להן השפעה מכרעת, כיצד תראה בסופו של דבר מפת הריבונות. כן, אנחנו עם העניין הבא, תנועת הביטחוניסטים שלחה אמש מכתב לנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, התומך בתוכנית החלת הריבונות, ומחזק את הנשיא לקראת קבלת ההחלטות בישיבה המכרעת שתתקיים בהמשך השבוע בבית הלבן. המכתב עליו חתומים אלופים, תתי אלופים ואנשי שירות הביטחון יוגש לנשיא טראמפ על ידי שגריר ארצות הברית בישראל דיוויד פרידמן, שקיבל אותו רגע לפני עלייתו למטוס בחזרה מביקורו. אני רוצה לומר עכשיו שלום וערב טוב לתת אלוף במילואים, אמיר אביבי, שלום. שלום רב, ערב טוב. כן, אז אותו מכתב שלכם גם פורסם הבוקר בעיתון דהיל שיוצא לאור בעיר הבירה וושינגטון. מה תוכנו? טוב, אנחנו באנו לחזק את הנשיא. אני חושב שהוא נמצא בתומת דרכים מאוד משמעותית. אני אמרתי גם לראש הממשלה בפגישה איתו, כשעושים מעשים גדולים, כגודל השעה, גודל ההתנגדות. ואני חושב שגם ראש הממשלה וגם הנשיא הולכים לעשות מעשה גדול, להחיל ריבונות, ויש התנגדות עצומה מהרבה מאוד כיוונים. ובשלב הזה, כשצריכים להגיע להכרעות משמעותיות, צריך חיזוק. אנחנו באנו לחזק את הנשיא וברכנו אותו בברכה חזק ואמץ, כמו יהושע לפני שהוא נכנס לארץ, לנחול את הארץ. כן, אבל כן השמעתם, אבל כן השמעתם הסתייגויות גם כאן אצלנו בערוץ 20 באשר לתוכנית החלת הריבונות. השאלה אם הכנסתם את ההסתייגויות האלו לאותו המכתב. לכל דבר יש עת. אנחנו רוצים קודם כל לראות החלת ריבונות מלאה על כל ה-30%, על הבקעה ועל ההתיישבות. אנחנו חושבים שזה דבר שהוא שינוי פרדיגמטי, זה דבר נדרש ויעשה שינוי מהותי
ביכולת של ישראל להגן על עצמה ולהתפתח, ואני חושב שביום למחרת שוחחנו עם האמריקאים, והם בהחלט פתוחים לדבר, ולדבר על מה צריך. הם מאוד מאוד בעד ישראל, מאוד מאוד קשובים, ואני ממליץ לכולם לא לזרוק את התינוק עם המים. קודם כל בוא נחיל ריבונות, וביום שלמחרת נוכל לדבר על השלב הבא. כן, כשבכל זאת מחר הפגישה החשובה של הנשיא טראמפ עם דיוויד פרידמן, מה שאומר שהמתווה עוד לא סגור, הוא פתוח לשמוע רעיונות, אולי זה הזמן להעביר את כל אותם המסרים שהיו לכם באשר לאיפה צריך לעבור הקו, והסכנות הביטחוניות שישראל לוקחת על עצמה עם החלת הריבונות הזו. תראו, צריך להבין דבר מאוד פשוט. אנחנו הולכים להחיל ריבונות, ואנחנו חושבים שצריך להחיל ריבונות על כל ה-30% במכה אחת. זאת תהיה טעות גדולה מאוד להתחיל לעשות חצאי ריבונות, ומסיבה מאוד פשוטה. כי כשאתה עושה חצי ריבונות, את כל הסכנות שמתלוות לזה אתה תקבל גם ככה. אין לזה שום היגיון לחטוף כל פעם סכנות ולתחזק את האירוע הזה באופן מתמשך. צריך לחתוך וצריך להחיל ריבונות. עכשיו צריך להבין, למחרת בבוקר אין שום סכנות, לא הולך לקרות כלום, הולך להתחיל מסע ומתן. מסע ומתן שבינינו, הפלסטינים לא הסכימו בו לכלום. הם לא יכולים לעמוד בשום תנאי שהציבו להם. השאלה אם העובדה שישראל מוכנה להקמת מדינה פלסטינית לא תהווה סוג של תקדים בהמשך. תראי, אמר ראש הממשלה בפגישה איתו דבר מאוד נכון. הוא אומר, תראו, בתקופה של אובמה הסכמתי כראש ממשלה לנהל מסע ומתן על התוכנית של אובמה, כן? זה היה תוכנית לנסיגה לקווי 49. לנהל מסע ומתן אפשר להסכים. אף אחד לא אומר שאם מסכימים לנהל מסע ומתן, הסכמנו למדינה פלסטינית. זה ממש ממש לא המצב. כן. ועכשיו מה אתם מתכוונים לעשות? כי ראינו את הפעילות שלכם בשבועות האחרונים, גם את סיור העיתונאים שערכתם בשומרון כדי להראות בעצם איפה עובר התוואי. מכאן והלאה אתם פשוט נשארים קשובים למפות הסופיות של הנשיא טראמפ ושל ראש הממשלה נתניהו? אנחנו מתמקדים כרגע קודם כל בשלב הראשון, קודם כל להחיל ריבונות. ואני אומר פה לעם ישראל, אם אנשים היו מבינים את גודל השעה, אם הם היו מבינים איזה משמעות אדירה יש לאירוע הזה לביטחון ישראל לדורי דורות, היינו רואים מיליוני אנשים יוצאים לרחוב וצועקים עכשיו ריבונות. אנשים קצת אדישים, אנשים לא מבינים את האירוע, וחלק מהתפקיד שלנו זה לתווך את זה, להסביר לציבור עד כמה האירוע הזה משמעותי, כמה הוא חשוב, כמה הוא משנה את כללי המשחק. זה פעם ראשונה שמקבלים את זה, שיהודה ושומרון היא בעלת משמעות היסטורית למדינת ישראל. ואומרים לנו, תחילו ריבונות, ואנחנו מגמגמים. אני חייב לומר שאני לא מבין את התופעה הזאת. תת אלוף במילואים אמיר אביבי, תנועת הביטחוניסטים, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם מחאת ענף הכנסים והאירועים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. יחד עם השבת ענף התרבות לפעילות תחת מגבלות, אמש הכריזה הממשלה כי גם ענף הכנסים והתערוכות יוכל לשוב לפעילות. אייליה לוי, בעל חברת כנסים, שלום, ערב טוב. ערב חצי טוב. חצי טוב? אתם לא מרוצים מההצהרות החדשות? ברור שלא. ההצהרות החדשות בעצם, א', עדיין לא אושרו, ואנחנו עדיין ממתינים לאישור סופי. והצהרות, מה שניתן, מבלבל מאוד. אין לנו שום מושג מה הולך להיות קדימה, אין לנו מושג כמה, מה מאושר ומה לא. ולקיים כלומר, אירועים. לא קיבלתם שום מתווה מפורט שמורה לכם כמה אירועים, מה המגבלות של האנשים, מה מספר האנשים בכנס, באולם? לא קיבלתם שום דבר כזה? מה שפורסם אתמול, פורסם שאפשר לעשות כנסים ואירועים בתערוכות עד 250 איש. אוקיי. לא הגיע שום דבר רשמי, לא קיבלנו שום הודעה רשמית, יש בלבול שלם בענף, יכול להיות שבתוך מספר ימים זה יגיע. אבל מי שמכיר את עולם הכנסים ועולם התערוכות ועולם האירועים ועולם התרבות, יודע ש-250 איש זה כלום ושום דבר בנושא של כנסים, אי אפשר לא לקיים אותם ולא להרוויח מהם. עולם הכנסים בכלל הוא עולם מטורף שמייצר גם בעולם הכנסים הבינלאומיים, גם בכנסים הישראלים, מייצר ווליום אדיר של עבודה עבור במאים וחברות קייטרינג וטהורנים ומלונות ואולמות אירועים ותעשייה שלמה מאחורי זה.
250 איש, מעט מאוד יחזרו לעבודה. כשכרגע אני מניחה, אגב, כל העולם בסוג של כיפאון בעניין הכנסים הבינלאומיים. אין טיסות, אתם בבעיה, אני מניחה לפחות חצי שנה קדימה. זה נכון. כל נושא הכנסים וכל נושא, כל נושא הקורונה, בוא נתחיל בזה שנושא הקורונה, אין לנו שום ויכוח לגבי המהות של הקורונה. אפשר להתווכח כמה זה, כמה זה מסוכן, כמה זה קטלני, כמה מתו, כמה היו מתים. לא נכנסים לזה, אני לא, לא איש רפואה, ואני עובד עם הרבה כאלה והם יודעים טוב יותר. כן. אבל גם במלחמה, שהיה יותר מלחמה בדרום, היו טילים. ידעו מה לעשות, אמרו מי שבדרום נכנס למקלטים, מקבל פיצוי. המלחמה הזאת היא מלחמה חדשה. מלחמה שהאויב אומר לנו שאנחנו צריכים לנקוט טקטיקה חדשה, שהיא לא להיפגש אחד עם השני, כן. לא להתראות, לא לעשות אירועים גדולים. זה מה שזה אומר עכשיו, וזה נכון גם לגבי טיסות וגם לגבי אירועים בינלאומיים. אז, מה, אחד... אז מה, אתם, בעצם רוצים לומר לראש הממשלה, למשרד האוצר, מה אתם מבקשים? שרגע שאחרי שנקטו פעולות מצוינות אולי בהתחלה של, בידוד ושל סגר, צריך לטפל בפצועים, צריך לטפל בחיילים ולא להשאיר אותם מאחור. כלומר, אתם לא מבקשים לפתוח את ההקלות, אלא לטפל בפיצועים, בסוג של פיצועים שאתם רוצים לקבל מהמדינה? פיצוי, סיוע. אין לנו שום ויכוח עם המחרות שואפים, שיפתחו את הכל כמה שיותר מהר. יש דעות לפה ולפה, אבל מה שאנחנו דורשים זה סיוע, זה חמצן. הסלוגן שלנו, הנשמה או מלחמה, לא נולד סתם. אנשים באמת רעבים, פונים אלינו בבקשות למטרנה הביתה, ופונים ובוכים באוהל, באוהל מחאה. יורדים שרים וחברי כנסת והולכים ומבטיחים, ושום דבר לא קורה. זה נראה שמשחקים משחקים, זה נראה שאין באמת תשובות. ושוב, מה שאנחנו רוצים זה פיצוי. פיצוי, פיצוי, פיצוי. שאני באמת חייבת לשאול אותך, כי היו אצלנו כאן באולפן אנשי מחאת ההסעות הפרטיות, כלומר חברות פרטיות שלא נמצאות תחת משרד התחבורה, אנשי עולם האירועים, הממשלה כידוע, המדינה בגירעון של 160 מיליארד שקלים, מאיפה הכסף אמור להגיע, או לכמה סקטורים בעצם הממשלה אמורה לחלק פיצויים? עד איזה גבול? אני לא מכיר את הגירעון, ואני לא שר האוצר. אבל אם כולנו משפחה, אז כולנו אחים. כולנו משפחה, כולנו תחת אותו תקציב. ואם בתקופה מסוימת, אבל אני לא רוצה להיות פוליטי, זה לא פוליטי, אני מדגיש. אבל החלט מתי שהוחלט שמעניקים לבחורי ישיבות מענקים, והם יכולים ללכת ללמוד ולקבל כסף. זה בסדר, כשהכל נחמד. כן. אבל אם יש מצב חירום ובאמת אין כסף, אז צריך לקחת מכולם ולחלק בצורה שווה. אין לאנשים כסף בענף שלנו, למעלה מ-150 איש, שכירים, עצמאים, בעלי חברות. אני לא שמח לשבת פה ושהמשפחה שלי רואה אותי ומתלונן. אני רוצה לשבת שאני מביא כנס גדול לישראל, מספר כמה זה יפה וכמה זה טוב. בין הבושה לצורך לחלוק את הצרה הזאת, אני מעדיף לחלוק אותה ושמישהו יתעורר, ואני לא יודע אם לא יהיה מאוחר מדי. כן. אנשים באמת משווים לכסף, צריכים. יש הוצאות קבועות לכל חברה. הכל נראה, יש אנשים, יש טוקבקיסטים שאומרים, מה, יש לכם כסף, עשיתם כסף, תתבזבזו את הכסף. להחזיק חברה עולה לא מעט. ברגע שסוגרים אותה, לא נגמרות ההוצאות. עובדים נמצאים בחל"ת, עובדים יקרים שלי, שואלים, מתי חוזרים? מה יהיה איתנו? השקענו את כל החיים שלנו. אמהות חד-הוריות, יש להם ילדים. החוסר ודאות הוא מטורף בענף הזה. טוב, כמו שאמרת, 250, המגבלה הזו של 250 איש לא באמת עוזרת לכם. היא לא מאפשרת לעשות כלום. אין ספק שכולם יודעים שהענף לא יראה אותו דבר, שהעולם לא יראה אותו דבר. לא יהיו כנסים, או שהם יחזרו בעוד שנה וחצי, או שנה כשיהיה חיסון, או בעוד חצי שנה. אבל לנו אין תשובות לעובדים שלנו, לצוות שלנו, למי שהולך איתנו כל הדרך. אני מסתכל להם בעיניים ואומר להם, אני לא אשם, אבל ליבי ליבי. ואותו דבר אני מצפה שיעזרו לנו, אני מצפה שידברו איתנו. אנחנו משוחחים עם משרד האוצר, מחפשים מתווים, מבטיחים, אבל שום דבר לא קורה, משום שלדעתי, אני לא יודע אם יש פתרונות באמת. אבל צריכים בוודאות לדאוג לכל מי שנפגע, נקרא לזה חודשים מאי-יוני, אפריל, מאי-יוני, יולי, אוגוסט, אולי בספטמבר יקרו משהו קטן. כי זה שאישרו היום כנסים לא אומר שהם יהיו מחר בבוקר. הקהל מפוחד, הרכבות נפתחו ואף אחד לא בא לרכבת. כולם מפוחדים, כן. הקהל לא רוצה עדיין כנסים. נכון, התחלת אגב לחשוב מה תעשה ביום שאחרי, מה תעשה אם הסיטואציה הזאת תימשך שנה, אם תהיה עוד התפרצות בספטמבר, אם במשך שנה לא תוכל לקיים כנסים?
נפשית לא הצלחתי לחשוב כל כך רחוק, אבל בארבעת החודשים האחרונים אני חושב שלי ולרבים אחרים לא היה לילה אחד רצוף של שינה. וזה דאגה לא רק לי, זה מפעל חיים, זה צוות, זה אנשים שעובדים איתם, זה חובות שמצטברים, כי מה לעשות, זה שרשרת מזון. שילמנו לא מעט מקדמות בבתי מלון בעולם, אנחנו וחברות אחרות, ומסרבים להחזיר בצדק. הגלגל הזה הוא גלגל שימשיך ככה, ואין אפשרות לחשוב כל כך רחוק, כי בעלי חברות לא רוצים לסגור אותם. שכירים יכולים לחשוב על הפעם, ואני יודע שחושבים קדימה, ועובדים שנמצאים בענף, עוזבים את הענף ומחפשים משהו אחר, כן. ובסוף כשזה יחזור לא יהיה מי שיפעיל את הענף. אייל הלוי, הזעקה שלכם נשמעת היטב, אני כולי תקווה שימצאו פתרון לבעיה הזו, כי לא נראה שהקורונה נעלמת בחודשים הקרובים. תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. תודה לך, ואני מאוד מאוד מקווה שמשהו יעשה. כולנו מנסים לצעוק, כולנו משקיעים בזה זמן, נמצאים באוהל, באים לבקר, ואני מאוד מקווה. תודה רבה. תודה, תודה רבה. אנחנו רוצים לחזור עכשיו אל הפגנת הימין ברחבת מוזיאון תל אביב. שמעון ריקלין, אתה נמצא שם, שמעון. ערב טוב לליטל שמש, אנחנו כאן ברחבת המוזיאון, ערוץ 20 מדווח בשידור ישיר מההפגנה למען הדמוקרטיה, כן, כן, הדמוקרטיה, כדי לשמור על הפרדת הרשויות, כדי לדאוג לראש ממשלה שכל כך הרבה רודפים אותו, אנחנו קוראים לזה הם. אני מסכים איתם במקרה, קוראים לזה דמוקרטיה. העם בעד ריבונות. נמצאת איתי כאן חברת הכנסת מאי גולן, ערב טוב לך. ערב טוב, ריקלין. לפני שאני אשאל אותך למה באת לפה, אני אשאל אותך, הבטיחו פה כל כך הרבה חברי כנסת, את חברת הכנסת היחידה שאני רואה פה. אני חברת הכנסת היחידה טכנית, הגיעו מה זה טכנית? את אמת לשעתה עכשיו? יש חברי כנסת לשעבר שהגיעו, ושהם לעתיד, הם צריכים גם להיכנס. אבל תראה, אני לא הפרקליטה של חברי הכנסת האחרים. אולי הם עסוקים, אולי הם לא הגיעו, אבל בכל מקרה, מה שאני כן יכולה להגיד לך, זה שאני באתי. ואני באתי כי זה המאבק שלי, ובאתי כי... לא הבנתי מה זה חבר כנסת לעתיד, חבר כנסת לעבר. יש פה גם ילדים קטנים, יכול להיות שהם יהיו חברי כנסת. אני ראיתי רשימה בתוכנית שמזמינים פה מלא חברי כנסת שידברו. אני שואל אותך שוב, איפה חברי הכנסת? ריקלין, אני הדוברת של חברי הכנסת, כל הרשימה הזאת לא, נכון? הם לא מדבררים אותי. טוב, בואי תספרי לי, למה את באת לפה? אני באתי לפה כי אני חושבת שהגיע הזמן שהעם יתאחד למען מה שהכי מפריע לו היום במדינת ישראל. ואנחנו יודעים מסקרים ומפגישה עם האזרחים ובכלל משיחות יומיומיות שאנחנו יודעים שאי אפשר להמשיך בצורה הזאת. מה שמפריע לו זה שיש מיעוט שמאל ולפעמים אף שמאל קיצוני שיושב היום במגדלי השן שלו ומחליט מה עקרוני, מה מהותי, מה חשוב. הסיטואציה הזאת, ריקלין, לא יכולה להמשיך. עכשיו, אומרים לי להסתכל לפה, אבל אני... כיוון. אני מסתכלת עליך. יורה מאוד אוהב שמסתכלים עליו, כן. אוקיי. על לזוז לפה? כן. אבל אני אגיד לך כזה דבר, תראה. בסופו של יום, הדבר הראשון שאני עשיתי, ריקלין, שנכנסתי לכנסת, זה להגיש את פסקת ההתגברות. לא כי אני... יורם שפטל היה פה ואמר שפסקת ההתגברות היא רעה. לא, פסקת ההתגברות היא לא רעה, בוודאי שהיא מקום להתחיל בה, ואנחנו צריכים להגיע למצב של הפרדת רשויות מוחלט. זה ברור לנו לכולם, צריך להתחיל מאיפשהו. גם פסקת ההתגברות, כפי שאנחנו מכירים אותה היום, לא הייתה מקובלת בעשור האחרון, לא על כחלון, לא על ממשלת האחדות שיש לנו כאן היום. בסופו של יום, כשאני מייצגת בהצעת חוק את אשר ועירית ששכלו את בנם כי בגץ לא נותן להם להביא ילד מזרע בנם, אתה מבין שיש משהו רע מאוד שעובר על מערכת המשפט הישראלית, ואני אומרת את זה מהמקום שאני רוצה שיהיה משהו מאוד תקין במערכת המשפט הישראלית. תשמעי, מה, הם שומעים אתכם, הם רואים אתכם, הם רואים אותנו, מגלים את הפשרות שלהם, את המחדלים, מגלים מזה מנדלבליט, מגלים מזה שי ניצן, הם מצפצפים עלינו, מה? הם מצפצפים גם עלייך. אני לא אני חייבת להסכים איתך. בהחלט יש צפצוף שהוא מאוד מאוד רם וקולני על כל מה שהריבון אומר. שכחו רגע שזה הריבון. אני אגיד לך מה. משהו בהם מרגיש להם שהם הבריאה. הם המהות. הם הקיום.
זאת אומרת, אין מעליהם, אין. עכשיו, הם שכחו שגם מעל החוק יש חוק, החוק הזה שצריך לפקח שהכל בסדר, גם מעל הדמוקרטיה, מישהו צריך לפקח מעליהם, הם לא מעל החוק, אבל הם חושבים שכן. כל שיטת הסניוריטי הזאת, וחבר מביא חבר, ומגנים אחד על השני בתוך חונטה סגורה ומסוגרת, הוא מסוכן מאוד לעתיד של מדינת ישראל, ומה שעשה פה אהרון ברק כמחטף אנטי-דמוקרטי ומסוכן, זה מה שהם מנסים לעשות היום כשהם מתעלמים מרחשי העם. אבל אי אפשר להתעלם יותר מרחשי העם, כי אנחנו רואים שהעם מגיע, הוא מבין שאי אפשר להמשיך בצורה הזאת. ואני כאן אומרת לך שכל עוד נפשי בי, וכל עוד תיתנו לי את הכוח להיות חברת כנסת, אני אלחם שהדיקטטורה השיפוטית לא תשבר בינינו. אז את בעד ללכת לבחירות ואז הימין ישיג את הכוח כמו שאנחנו רואים בסקרים, ואז נוכל לעשות את השינויים שאנחנו כל כך רוצים ומאחלים? תראה, אני הייתי מקום 32 בליכוד, זזתי ל-34 אחרי שריונים. ונכנסת. ונכנסתי, ברוך השם. ואני לא יכולה להגיד, אם אני מסתכלת מהאינטרס הפרטי שלי, בוודאי שיגידו לך אנשים, היא לא תרצה בחירות, אבל אני מסתכלת מהאינטרס של העם. אני לא רוצה בחירות כי זה יעלה המון לכלכלה הישראלית, במיוחד בזמנים קשים כאלה של קורונה, אבל אני רוצה ממשלת ימין. אני לא מתביישת להגיד את זה, זו לא מילה גסה. אני רוצה שהמחנה הלאומי ייצג את הריבון נאמנה. להגיד לך שקל לי עם הממשלה הזאת שקמה, שזה הייתה מסעת נפשי, בוודאי שלא, זו גלולה מראה שאף אחד לא היה לו קל לבלוע אותה. אבל, ואני אומרת אבל חשוב מאוד, לא רחוק היום שבו הרוב יחליט ויקבל את מה שהוא רוצה, לא רק בקלפי, אלא גם במדיניות הממשלה. מאי גלון, חברת הכנסת של הליכוד, כל הכבוד שהגעת להם. מאי? אתה מכיר אותי מספיק טוב, אבל הרעש פה מבלבל, חבל לכם על הזמן. תודה רבה. תודה. תודה רבה לך. אנחנו חוזרים לאולפן. כן, תודה רבה לך, שמעון. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נהיה עם הטרור החקלאי במושב ציפורי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. ראובן מיכאל טיפח משק כלניות במשך 43 שנים בציפורי, עד שעשרות דונמים של כלניות הורעלו וצינורות המים נשרפו במה שמסתמן כטרור חקלאי. עכשיו הוא פונה לעזרת הציבור בגיוס המוני, והוא נמצא כאן איתנו. ראובן מיכאלי, שלום, ערב טוב. ערב טוב. ספר לנו מה קרה. מה שקרה ב-20 לינואר, פתאום הודיעו לי העובדים שלי שהשטח קורה משהו, השטח מראה סימנים לא טובים. ומה שקרה, שלאט לאט הוא התחיל לקמול ולהתייבש, ממש שריפה איומה. ואז התחלנו לבדוק, לא קרה לנו כזה דבר בחיים. מה שהתברר בבדיקות שעשינו, שיוחדרו חומרים למרסס, המרסס שנמצא באזור בתי הרשת שלי, וכתוצאה מזה, כנראה שהשטח נפגע. Mm-hmm. עכשיו, זה פשע חקלאי. פשע נורא. היה רקע של איומים, אנשים שיציאו פרוטקשן? לא. זו תקופה יפה, בעצם יפה של גידולים והכל. לא הייתה בעיה. זאת אומרת, עד היום אין לי תשובה. אני לא יודע בדיוק מה קרה. בנוסף לזה, יש לי בתי רשת, וגם בבתי רשת, שזה באותו מתחם שיושב המרסס, השטח גם נפל. ואז התברר שכנראה הכניסו חומר מחל דישון, שכל השטח נפל. זאת אומרת, שטח לא נשרב, שטח איננו. שזה משק שאתה מתפעל אותו במשך 43 שנים. כן, כמעט 43 שנה, אני נשוי מ-76, אני אלמן גם, אשתי זכרונה לברכה נפטרה. נספר גם את הסיפור הזה, אבל אני מקצוען בכלניות. אני המגדל הכי גדול הייתי בארץ ובעולם. ייצוא של 10 מיליון, 12 מיליון פרחים. וזהו, הכל נעצר. נעצר, הפסדתי עסקאות. איך אתה מגיב כשאתה מתעורר יום אחד ומגלה שכל העסק שהקמת בעשר אצבעות קמל? זה אסון. זה אסון. קשה לי להסביר את זה. קשה לי להסביר את מה שקרה. קשה לי לחיות עם זה עד היום. זה גרם לי גם לתוצאה לא טובה. בהמשך, לא יכולתי להתרומם, ניסיתי להתרומם. ולכן, חברים שלי הקימו פרויקט לגיוס המונים, שכרגע הוא בעיצומו. Mm-hmm.
וזה כדי לעזור ולהציל את הנחלה שלי, המשק שלי, הבית שלי. כדי שתוכל להקים אותו למעשה מחדש? כן. ומה שאני מבקש ממכם, אנשים טובים, זה להיכנס לגוגל, לחפש חברים, את החברים של רובי, ולעזור כמה שאפשר. אני מבקש חכה, אני מבקש לא דגים, אני לא רוצה לקבץ נדבות, אני רוצה להקים את המשק שלי חזרה, שיוכל לטפל בו, שיוכל להמשיך ולהתקיים לכל מה שעשיתי כל ימי חיי. כן, אז אנחנו באמת קוראים גם לצופים שלנו, למי שרוצה לעזור, להיכנס לחברים של רובי. אנחנו יכולים לראות את זה עכשיו על המסך. אתה בשלב הראשון מנסה לגייס 280 אלף שקלים? כן, בשלב הראשון, כן. בשאיפה להקים מחדש את המשק, כמו שאמרת, המפעל חייך. ראובן מיכאל, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה רבה. תודה רבה, יש לי עוד בקשה אחת. מה שאני מבקש מכם, מכולם, מכל החברים שלי שכן תורמים יפה ותרמו יפה, מכל עם ישראל, מכל היהודים בעולם, שיעזרו ויתרמו. כן. ויעזרו לי להציל את המפעל חיי, את הנחלה שלי, המשק שלי והבית שלי. אנחנו נתפלל כאן שאכן זה יקרה. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. ב9, ינון מגל והפטריוטים, וב10, האולפן הפתוח עם בועז גולן. אנחנו נהיה כאן גם מחר, ב5-8, המשך צפייה נעימה ולהתראות.